אנחנו עוברים למצא הבא. דוקטור אבו חנה, מעמק, מבית חולים העמק, אני מבין שאתה הולך לדבר על Sixth Nerve Palsy in Children, etiology, long-term cause, and the diagnostic algorithm. אוקיי, אז שלום לכולם, שמי פירס, אני מתמחה בילדים בבית חולים העמק. אני הולך להציג לכם מחקר שעשינו בשנה האחרונה אצלנו במחלקה. בחרתי לקרוא למצגת The Child Could Not Look the Other Way, ותכף גם תפינו למה. הרעיון למחקר הזה עלה לפני בערך שנה, בסיוע של הסגר הראשון. אז נתקלנו בילד שהגיע עם שיתוק של עצב 6, אותו עצב שאחראי על הלטרל רקטוס ואחראי על האבדוקציה של העין, שאחרי בירור מאוד מקיף, ההבחנה אצלו הייתה גרדניגו דיזיז. זה איזושהי מחלה די נדירה, שמדובר בעצם בתהליך זיהומי של הפטרוס אפיקס של הטמפורל בון, שגורם ללחץ על העצבים הקרניאליים, בעיקר 6, 7 ו-8, ויכול לגרום להסתמנות בהתאם. כמובן הילד הזה קיבל טיפול אנטיביוטי והחלים די טוב. התחלנו לשאול את עצמנו איזה עוד מקרים של שיתוק עצב 6 אנחנו ראינו בתקופה האחרונה. ואז נזכרנו בעוד ילדה שהושפזה אצלנו לפני כמה שבועות טרם לכן, שההבחנה אצלה, התייצגה כמובן עם שיתוק עצב 6, וההבחנה אצלה הייתה סודוטומור סיריברי או אידיופתיק אינטרקרניאל הייפרטנשן. וגם היא, לאחר טיפול בדיימוקס, החלימה די טוב והשתפרה. ואז התחלנו לזכר בעוד ועוד מקרים, והמקרה הנוסף שהיה לנו זה מקרה שהיה שנתיים טרם לכן של ילד שהתאשפז עם שיתוקים חוזרים, אירועים חוזרים של שיתוק עצב 6, שהאטיולוגיה שלו הייתה נוגדן חיובי מסוג אנטי-GQ1B. וזה אותו נוגדן שמוכר ממילר פישר סינדרום, אותה מחלה שנמצאת על ספקטרום המחלות האוטו-אמיון, אינפלמטורי דיזיז, עם פולינוירופתיז. ואז שאלנו את עצמנו, מה אומרת הספרות? מה בעצם הסיבות השכיחות לשיתוק עצב 6 בילדים? ולפי הספרות, הסיבות השכיחות הם גידולים מוחיים וטראומות לראש. מה שהרגשנו, שאומנם אלה ההבחנות השכיחות, זה לא המצב אצלנו בעמק. הרגשנו שאנחנו פחות נתקלים במקרים האלה, ויש לנו אתיולוגיות מסוגים אחרים. ואז, לאחר שעלתה השאלה הזאת, בחרנו להתחיל במחקר, וכמובן מה שעשינו, הלכנו ופתחנו את הספרייה אצלנו, חיפשנו איזה מקרים היו לנו, הוצאנו הבחנות של ילדים עם שיתוק של עצב 6. מה שהצלחנו לאסוף זה 17 ילדים שהתייצגו עם acquired Sixth Nerve Palsy בשש שנים האחרונות. ממוצע הגילאים היה 8 שנים, 65% מאותם ילדים היה להם מעורבות של עין שמאל בלבד, 76% היה להם אירועים חוזרים, היה להם isolated Sixth Nerve Palsy, זאת אומרת בלי קליניקה נוירולוגית נוספת כלשהי, זו הייתה התייצגות היחידה, ו-12% מאותם ילדים התייצגו עם אירועים חוזרים של Sixth Nerve Palsy. אחד הממצאים הכי חשובים שמצאנו כשבדקנו את האתיולוגיות לשיתוק עצב 6, ש-24% מהמקרים אצלנו לא הצלחנו להגיע להבחנה הסופית, לא הצלחנו להבין למה לילד יש שיתוק עצב 6. כשחוזרים אחורה לספרות ומשווים את האחוז המקרים האתיולוגיים לגבי השנים האחרונות, 30 שנה האחרונה, רואים שהמספר די יציב. זאת אומרת, למרות שיש התקדמות די גדולה ביכולות האבחנתיות שלנו בתור מערכת רפואית, אנחנו עדיין יש הרבה מקרים שאנחנו לא מצליחים להבין למה. אז מה בעצם הייתה הסיבה הכי שכיחה המאובחנת לשיתוק עצב 6 בילדים בבית חולים העמק בשש שנים האחרונות? בלטו אצלנו שתי אבחנות. האבחנה הראשונה היא אידיופתיק אינטרקרניאל הייפרטנשן, סודוטומור סריברי, והאבחנה השנייה הייתה אנטי-GQ1B אנטיבודי סינדרום. זה בעצם אותם מקרים שלילדים האלה היה נוגדן חיובי מסוג אנטי-GQ1B. לעומת זאת, טראומות וגידולים מוחיים, מתוך ה-17 היה לנו ילד אחד מכל קבוצה, ואלה היוו דווקא חלק קטן מהמקרים ולא גדול כמו שהספרות מתארת. לגבי סודוטומור סריברי, מצאנו שאותם קבוצת ילדים שזו הייתה הבחנה שלהם, היו מבחינת גילאים יותר מבוגרים משאר אוכלוסיית המחקר, לכולם הייתה החלמה די מלאה אחרי טיפול בדיימוקס,
10% מכל המקרים של סודוטומור סריברי שהיו בשנים האחרונות בבית חולים העמק, שזה כמעט קרוב ל-40%, ההתייצגות הייתה שיתוק עצב 6, זאת אומרת, זו התייצגות לא נדירה של סודוטומור, וזה אגב אותו מספר שמוצאים אותו במחקרים השונים. וההבחנה הזאת והשכיחות שלה מדגישה את חשיבות מדידת לחץ פתיחה כשמחליטים לעשות LP במקרים כאלה. כשמדברים על anti-GK1B, רק ליישר קו, מדובר בנוגדן שעולה התודעה לגביו בשנים האחרונות, נוגדן שמעורב בספקטרום של מחלות, שהמחלה הקלאסית היא מילר-פישר סינדרום, אותה מחלה שנחשבת לסוג של וריאציה של גיאן ברי, ומצאו בשנים האחרונות שיש יותר ויותר חולים, מילר-פישר ונוגדן GK1B חיובי. ופה עלתה השערה שאולי GQ1B הוא זה שגורם לתופעות האלה. וכשמדברים על מילר פישר, אז הטריאדה הקלאסית היא הרפלקסיה, הטקסיה ואופטלמופרזיס. ובמחקרים שמצטברים בשנים האחרונות לגבי הנוגדן, רואים שלא חייבת להיות כל הטריאדה הזאת באופן קלאסי, ולפעמים יש כל מיני שילובים חלקיים. צריך גם לזכור שמחלות נוירודלקתיות יכולות להתייצג על ידי שיתוק עצבים קרניאליים, ולכן גם אותם צריך לקחת בחשבון. ואז שאלנו את עצמנו, אוקיי, מה אנחנו עושים עם הממצאים האלה והתוצאות האלה, ואיך אנחנו מתנהגים עם החולה הבא. ולכן החלטנו לרשום איזשהו אלגוריתם שיהווה איזשהו פרוטוקול לאותו מתמחה שיושב ביום שבת בערב וצריך להחליט מה הצעד הבא בחולה כזה. אנחנו חושבים שאצל כל הילדים שאנחנו רואים שיש להם שיתוק עצב 6, צריך לעשות להם הדמיה מוחית, עם עדיפות כמובן מאוד ברורה ל-MRI מוח, כמובן אם יש גידולים אז צריך להפנות למרכז מתאים, אם ה-MRI הוא לא תקין, זאת אומרת מראה סימנים של עלייה בלחץ תוך גולגולתי, או נגעים דמינטיביים, או ממצאים אחרים דומים, צריך גם להשלים בדיקות סירולוגיות שתכף אפרט אותם, וצריך גם לעשות בדיקת LP. וכמובן שעושים את ה-LP, צריך לעשות אותו ולבדוק גם לחץ פתיחה. במקרים בהם יש שיתוק עצב 6, MRI תקין, וגם פונדוס תקין, זאת אומרת הסבירות שיש לחץ תוך גולגולתי מוגבר, שגרם לשיתוק עצב 6, ניתן אולי במקרים כאלה, ואני מדגיש שאולי, לוותר על ה-LP ולהשלים רק בדיקות סירולוגיות, והבדיקות הסירולוגיות אליהם אנחנו מתכוונים עם ארבעת הנוגדנים האלה, GQ1B שעליו פירטתי, MOG ואקוואפורין 4, שהם נוגדנים שנמצאים במחלות נוירודלקתיות. כמובן, לא לשכוח את אצטילין חולין רצפטור, נוגדן שקיים במיאסטניה גרביס ויכול גם לתת תמונה קלינית דומה. למחקר שלנו יש כמה מגבלות, כמובן מדובר בסינגל סנטר, שהוא לא טרשיירי סנטר, ואז יכול להיות שפספסנו מראש כמה מקרים של טראומות מאוד כבדות, או מקרים מחשידים מאוד לגידולים מוחיים, מכתחילה לא הפנו לבית חולים העמק, מדובר בקבוצה קטנה, מדובר במחקר רטרוספקטיבי ולא פרוספקטיבי. ואני מסיים להגיד תודה למנחים שלי, למנחת פרופסור שפיגל שליווה אותי לכל אורך המחקר, ואני אשמח לענות על שאלות ולקבל גם מתגובות שלכם. תודה. תודה, תודה. אוקיי, אני בודק אם יש שאלות. יש לי שאלה אחת, לגבי ההחלטה לעשות LP או לא LP, וכמובן ה-idiopathic hypertension, כמה מקרים של IIH היה בלי כאבי ראש ורק sixth cranial nerve? זאת אומרת שאם אין כאבי ראש, זה אולי סיבה לוותר על ה-LP? זה דווקא סיבויה שנחקרה מאוד בשנים האחרונות לגבי המשמעות של isolated versus non-isolated, וכמה מחקרים אפילו יותר גדולים משלנו, היה קוהורט של כמעט 250 חולים שניסה לבדוק, האם ניתן להתייחס בצורה שונה למקרים שהם isolated ל-non-isolated, ודווקא ללכת לפי אם יש מעורבות נוירולוגית נוספת, כאבי ראש, קליניקה אחרת, ומצאו לא הצליח למצוא הבדלים משמעותיים בין שתי הקבוצות האלה, ולכן המנג'מנט הוא כמעט די זהה. לכן אנחנו, כשעשינו את המחקר שלנו, לא חילקנו את הקבוצות האלה ל-isolated ו-non-isolated, והתייחסנו ברגע שיש גורם אחד מחשיד בתור קבוצה אחת. ולכן כשעשינו את המתודולוגיה של המחקר, בחרנו גם לחפש
חולים עם סימנים אחרים, אולי בקנת האבחנות, ולא ספציפית סיקס נרב פלסי, כי לפעמים יש דברים אחרים שיכולים להיות שם. אבל בגדול אין שוני משמעותי. אוקיי, טוב, תודה.